זו רוני, היא לומדת מדעי החיים. אז השכבה של האפידרמיס חשובה בגלל... בזמן השיעור היא מעלה עדכון לסטורי, בודקת מה כל החברים שלה עושים, עושה 400 לייקים ומגיבה 28 פעמים בעזרת 64 אימוג'יז שונים. רוני, אל תשכחי להכניס את הנושא הזה לרפרט שלך שבוע הבא. פותחים מצלמות, נכנסים לעניינים. בואו נראה אתכם.